וכאן בישראל הגיבו בזעזוע לנעשה ממש מעבר לגבול. נשיא המדינה ראובן ריבלין אמר כי ישראל תעשה כל שתוכל על מנת להמשיך ולסייע לקורבנות בסוריה. ראש הממשלה נתניהו אמר כי התמונות המזעזעות צריכות לטלטל כל בן אנוש. ושר החינוך נפתלי בנט פנה לנתניהו בבקשה לכנס את הקבינט לדיון מיוחד על המצב בסוריה. עם התגובות אור ישראלי. בישראל מגיבים היום למראה התמונות המחרידות מהטבח הכימי באזרחים בסוריה. התמונות שמגיעות אלינו צריכות לטלטל כל בן אנוש. מדינת ישראל מגנה בחריפות את השימוש בנשק כימי בכל מצב, וייחוד נגד אזרחים וילדים חסרי ישע. מדינת ישראל קוראת לקהילה הבינלאומית למלא את התחייבויותיה משנת 2013 ולהשלים את סילוקו של הנשק הכימי מסוריה. מוקדם יותר פנה השר נפתלי בנט לראש הממשלה בבקשה לכנס את הקבינט המדיני-ביטחוני לצורך חשיבה מחודשת על הנעשה שם. אני חושבת שדווקא עלינו, על העם היהודי, אחרי מה שעברנו, וגם בגלל שאנחנו שכנים של העם הסורי, מוטלת החובה לפחות לצעוק לאומות העולם, במיוחד לנשיא טראמפ, לעשות מעשה ולהפסיק את הטבח הנורא הזה. גם השר דרעי הגיב בחשבון הטוויטר שלו, זוועה קורעת לב הבוקר בסוריה, עשרות ילדים הרוגים מנשק כימי, ישראל המעצמה והדמוקרטיה היחידה באזור חייבת להוביל את העולם לשים קץ לטבח הנורא. אני קורא לאום שנוהג לגנות את מדינת ישראל, המדינה היחידה בעולם שכשהיא מפציצה טרוריסטים ומחבלים, היא מזהירה את האזרחים כדי שהם לא ייפגעו. הגיע הזמן שהאום ייטול יוזמה ויגנה את סוריה ויטיל עליה סנקציות על מעשי פשע כאלו. מה שקורה בסוריה זה רצח עם אגרסיבי. פוטין וטראמפ חייבים להפעיל את העולם הערבי, את העולם המוסלמי, לעצור את התווך הזה. לא יכול להיות שרק אצלנו יחפשו זכויות אדם. נראה שיש תמימות דעים שההתקפה הכימית בסוריה לא מקובלת. אנחנו ראינו פשע כנגד האנושות שלא ראינו שנים רבות. אנחנו צריכים להיות חלק מקואליציה בינלאומית שתפעל בכל הכוח כנגד האמל"ח הכימי הסורי. אנחנו צריכים להיות חלק מהקהילה הבינלאומית בנושא הזה. החסר יריב לוין ניסה היום לשים את הדברים בפרופורציות וביחס לסבך האינטרסים של המעצמות בסוריה להרגיע את הרוחות. אני מציע שאנחנו נהיה מאוד זהירים, אגב גם קצת צנועים, לא יזיק. מדינת ישראל היא בהחלט עוצמתית, אני חושב שאנחנו מגינים על עצמנו ויכולים להגן על עצמנו. מי שחושב שאנחנו גם יכולים להיות השוטר של העולם וגם להתחיל לנהל את הסכסוכים במקומות אחרים, מייחס לנו כוחות כנראה מופרזים. גם נתניהו נשמע מאופק ולמעשה הטיל היום את האחריות על הקהילה הבינלאומית. דיון בקבינט לא בהכרח יהיה במתכונת שביקש בנט, ולו בגלל כיפופי הידיים בינו לבין נתניהו. אין חולק שעל ישראל להשמיע קול כנגד המעשים הנפשעים בסוריה. מה מעבר לזה? הערכה היא שישראל לא תמהר להיכנס לזירה הסבוכה בסוריה.